ירוק אני לא אוהב, תחשוב, זה יפה מאוד. כמה? מה זה, מה זה נקרא הדבר הזה? אקווריום. אקווריום החותך, תעני. כן, התמיעו לך מרינה. וואו. במסגיר עצרו אותי, יש מישהו בחזרה. היי בנות, אז יצא שבערוץ אני מראה לכם את הלקוחה פעם אחר פעם, כי אני לא מספיקה לערוך את כל הסרטונים, אבל זה יצא יפה. היא חזרה אליי עם העבודה, שראיתי לכם ממעפקות עם הלג ג'ל הכחול, ואחרי זה הראיתי לכם שהיא חזרה ועשיתי לה את העבודה הזאת, ועכשיו אני מכינה שוב סרטון עם העבודה הזאת שעשיתי לה ואיך אני עושה לה. תראו איזה יפה הפקה, תראו איזה מהממת היא. וכמו שאתן רואות, הכל מצוין. אז אני אשייף לה את הכל ואני אחזור לכם מיד אחר כך. Searching for a longer day. People feeling like the light has just come. We must never stop the way. Birds jumping and I hear my name. Grasping into a life. Life is happy but it's so insane. We must merely make a start. Savannah, I'm coming home. Savannah, we'll never be alone. Savannah, the beauty of the world. Savannah, let's all take a ride. אז מה שאני עושה זה שילוב של אבקות אקריל, גם הכל באקווריום, ואני מוסיפה מדבקות, מדבקות מים, אבל שהם יהיו בתוך הבנייה. ככה אין שום סיכוי שמשהו יצא. בדרך כלל אנחנו שמות מדבקות לפני הטופ, אבל יש לקוחות שהחיי יום יום שלהם קצת יותר קשים, או עובדות הרבה עם הידיים, ולפעמים המדבקות, אפילו שזה מדבקות מים, יוצאות. אז אני בדרך כלל אוהבת לעשות את זה בתוך האקווריום, בתוך הבנייה, ואז אני מאוד בטוחה ששום דבר לא יוצא. אני שמה להפקה ניודית, היא בגוון ככה של סגול, שהוא מתאים לכל קישוטי הפרחים שאני הולכת לעשות, ומחברת אותה עם הפקה ורודה, גליטרית בצורה הזאת. תראו איזה גוון יפה יש לה. אם לא אמרתי בנות, תמיד תמיד לפני האקווריום אני תמיד מניחה טבילה, עושה טבילה, כדי שכמו שראיתם בשיוף ששייפתי, זה לא חם ללקוחה, זה לא כואב לה. תמיד לפני זה מה שאני עושה. ואני אחזור לצהוב.
כמובן שאני שמה את ההפקה השקופה על הכל. תראו כמה זמן יש לי, אתם קולטות לעבוד. אני מצלמת. שמעתי. תודה. מה את עושה? תראי, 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 תראי מה היא עושה ללולי. אתם לא מבינות, אני מעלה לכם באינסטגרם, כמעט כל לקוחה יושבת עם לולי על הברכיים. כן, ואין הנחה. קוראת אותנו, מטפלים לה גם בכלב, בואי, יופי. אני מסכים כמה שיער, אז ככה, בנות, אתם רואות, אני משייפת, בגלל זה אני כל כך אוהבת אקווריום. כי אני יודעת שבאמת זה סגור, שמור ללקוחה, גם אם היא תלך לחודש פלוס, באמת, שתעשה מה שהיא רוצה, זה נמצא בתוך הבנייה. נו, סירקת אותו? רגע, אני לא מוכן לדבר או עוד לא? אבל הסרטים שלך. חיה באמריקה, אני חושבת שלי, איך קוראים לו? עם הסרטים שם באורלנדו, על הרופא. כן, אז כן, ותראי כמה שיער, אז חפיפה לו. אני רק לטפל בכלבים, על האיסור והחופו. זה לא מצחים בכלל, מה צוחי, זה מעציב. בנות, מי שלא מכירה את מתי, היא מככבת הרבה בערוץ הוולוגים. למרות שעשיתי שם קצת הפסקה. תביא אותי ענת, בואי. מה את יודעת, מתי עושה לפופי? מסרקת, הוא לא אוהב. אבל לא שואלים את לוי, כמובן. מריח טוב גם מעורבים. נו, את רואה, אז מה את רוצה ממני? אבל אחרי חפיפה לא הברשת אותו, שם ישמור. הברשתי אותו, מה? בוא תסתכלי כדור, תראי, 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 מראי למחה, איך תסתכלי. עברי שאת לא סבתא שלי. אני אגיד לך למה, כי הוא משאיר הרבה שיער. לא משאיר, כי את לא עושה מחפה, לא יודע לצרק נכון שהוא רטוב. אני אגיד, איני ממה. צבעים יפים לפופי. הוא יושב בשקט? תראי, הוא רטוב, הוא אוהב אותי, הוא מחבר שהוא מריח אותי, מה? שיש לי שתי חמורות, מה? לא, אבל את צריכה לספר את הכלבות שלך. מה, לא עשתי להם יום חמישי? לא, יש להם שיער ליד הראש. יש לך שיער, בסדר. אני לא קומץ, אני מתראי תראי מרינה, בכלל הסתכלי. שחקה אותו כמו סבתא שלי, שימי לב לביצוע. מסכן הכלב הזה חרם, תאמיני לי. מה חרם? מה את רוצה? זה פשוט אומלל. בקיץ כזה של 40 מעלות. את קושרת את השיער, למה את לא קושרת, למה את לא חושבת על למה, הוא כלב? הוא כלב. הוא כלב. הוא כלב, אבל הוא... לא, אבל זה לא, זה לא נכון. בסדר, יאללה, יאללה. תמשיכי עם הסיר, הכל טוב.
מהקום השני... טוב. קווריום. לא, אין, אין, אתם לא מבינות איזה בידור היא עושה לנו פה. לא, אני פשוט מבוזבזת, זה ידוע. את היית צריכה ללכת לאיזה סדרה, המרוץ... לא סדרה, אני צריכה, מה פתאום, שכוח לרוץ. המרוץ, המרוץ המיליון. אני יכולה לרוץ. הישרדות, אולי תכי להישרדות. לאכול את הג'וקים והנחשים, תוכלי את. אז אולי האח הגדול. לא, האח הגדול זה לא בשבילי. שם יהיה מלחמת העולם הרביעית על סיגרות, לא כדאי. Can you feel the attraction? Feel the attraction. Can you feel it between us? This energy's inside us like electricity.